אנחנו במשרד היום בתנופה מאוד משמעותית של קידום הנושאים נמצאים תחת ישראל דיגיטלית. אנחנו בונים תוכנית של מספר שנים שבה אנחנו מסתכלים על כל מערכת הבריאות, איך אנחנו משתמשים בטכנולוגיה כדי לקדם את שירותי הבריאות עצמם, לא רק את השירותים הממשלתיים, שכאן זה מובן מאליו שצריך להגיע למצב שאנחנו מתקשרים עם הלקוחות בצורה דיגיטלית ונותנים את השירותים לא רק בפקס ובטלפון, אלא גם ההסתכלות על השירותים עצמם שנמצאים בתוך קופות החולים, בתוך בתי החולים ובמערכת הבריאות כולה, להפוך אותם להיות דיגיטליים יותר, נגישים יותר. השנה ממשל זמין מציג את כל תחום המובייל. אנחנו הצערנו בשנה קודמת, בכנס הקודם, בדיוק לפני שנה, שאנחנו הולכים להשקיע המון בתחום המובייל, מתוך הבנה שזה כבר הפך להיות הערוץ הברור שבו אזרחים משתמשים. ואפשר לראות כאן בדוכן לא מעט יישומים שהושקו בשנה האחרונה, אבל מעבר לזה, אנחנו השקנו תשתית רוחבית שבה משרדי הממשלה יכולים לפתח יישומים למובייל, שאנחנו מדברים בעצם על כל הדיווייסים הניידים, גם כמובן סמארטפונס וטאבלטים. שרת המפות הממשלתי, שזה האתר הראשון בארץ שמאגד 150 שכבות ממשלתיות ומנגיש אותם במסגרת המבצע שהוא דיבר לרשויות. זאת אומרת, פעם ראשונה שהן מקבלות את הכל בחינם, כולל קדסטר דיגיטלי שהם מקבלים בחינם ולא צריכים לשבת ולהתקן אותו, אלא כל יום זה מתעדכן בכספות. עכשיו, המידע הזה הוא מאוד נחוץ, והרשויות, אתה יודע שתמיד הן מקטרות, למה אין לנו את הקשר עם הממשלה, הם באולימפוס, אנחנו עכשיו נותנים את הכל, ואנחנו כבר בקשר עם 50 רשויות לתת להם את האתר הזה. הם לוקחים את האתר, שמים את הלוגו שלהם, וזה בעצם אתר שלהם. זה הלב של העניין. היום באנו להציג את שלל פתרונות של F5, ביניהם הגנה והובלה שמשתמשים אל תוך האפליקציה, הגנה על אפליקציה. המגזר הממשלתי נמצא בעיצומו של תהליך והבנה שמלחמות היום כנראה כבר לא נמצאות רק בטנקים ורובים, אלא היום אפשר באמת להשבית את מדינת ישראל דרך המחשוב, ורואים את זה בפרויקטים מאוד מאוד גדולים, שגם אנחנו חלק מהפרויקטים האלה. היום מה שאנחנו מציגים בו זה את כל היכולות שלנו שקשורות למגזר הממשלתי, החל מהבטחת מידע, יכולות הבטחת מידע, יכולות הבטחת מידע הכי בסיסיות שישנה, ועד יכולות הסייבר הכי מתקדמות, וכמובן יכולות של גיבוי, יכולות של יחזור נתונים וניהול נתונים, ולמעשה כל מה שסימנטק מתעסקת, שזה כל התשתיות של הארגון מקצה לקצה. מה שאנחנו מציגים היום זה קדמה בטכנולוגיית מפעילי התחבורה הציבורית. הקדמה מדברת שהנהג יתעסק אך ורק בהגה ובכביש כדי לנסוע פתוח במדינת ישראל. הטכנולוגיה שאנחנו מצאנו והבאנו למדינת ישראל מיושמת היום במספר מפעילי תחבורה ציבורית. אנחנו בעצם אחראים על כל התחבורה הציבורית במהר. יש לנו פתרונות מקצה לקצה בתחום התחבורה הציבורית, וכאן אנחנו מציגים את פתרונות הכרטוס החכם שלנו. יש לנו כאן מכשיר מבקר, למבקר שעולה ובודק את הנושאים, נותן כנס אם צריך. יש כאן מכשיר תיקוף, שבו מבצעים תיקוף הנושאים שעולים. זה מכשיר לנהג. זה לא אפליקציה, זה לא משהו חדש שאתה צריך לייצר עכשיו אקוסיסטם שלם. אתה בא על המכשירים שיש היום, על הוולידטורים שיש, על המכשירים האלה שיש היום, על המכשיר, כל המכשירים נשארים אותו דבר. כל מה שעשית זה שמת את הרב-קו בתוך הטלפון ובסים. ולכן אני עולה, אני עושה דבר כזה, ובעצם סיימתי. ירד לי מפה מה שהיה צריך לרדת, הוא בדק את מה שהיה צריך לבדוק, וזה הכל. אנחנו היום מציגים פתרונות שמאפשרים למנמרי הממשלה לעבור מעולם המחשוב הישן לעולם המחשוב החדש. לענות לצרכים שמתרחשים כרגע בעולם המובייל, בעולם הענן, לתת פתרונות, לתת הבטחת מידע, ולאפשר להם בביטחה לבצע את השינוי שכל כך נדרש עבורם. קומבולט, חברה שמובילה ברביע הקסם של גרטנר, שנה רביעית ברציפות, כיותה חברה שבעצם יש לה פלטפורמה וסולושן, פלטפורמה אחודה שמאפשרת ניהול, גיבוי, שחזור, דאטה מוביליטי, דיזאסטר ריקאברי, סרצ' אנד אינדקסים שנותן מענה לרגולציה. ארגונים ממשלתיים היום מחפשים למעשה להתייעל ולחסוך כסף בעצם בהשקעות שקשורות לאחסון, כמובן להגן טוב יותר על המידע ולגשת בזמן יותר מהיר למידע מצד אחד, ומצד שני לראות פלטפורמה אחת שתאפשר להם לנהל טוב יותר את המידע.
אנחנו מסייעים לארגונים האלה, בארגונים הממשלתיים, בצורה כזאת שאנחנו מאפשרים להם דאטה קלסיפיקיישן, שמאפשר להם לדעת מה הם צריכים לגבות, מה הם צריכים להרכב.